זה בדיוק מתחת למטבח של המסעדה, בדיוק מתחת. צריך להתקשר להם, הם לא עונים לי, להתקשר להם דחוף, להגיע לסגור את המים אצלהם, עד שיראו מה קורה יום ראשון. דחוף אבל, כי זה ממש נזילה ענקית. ישראל עובדיה גם ירד איתי לראות, זה כן בא מהמסעדה. הם לא עונים לי, אתה תטפל בזה בבקשה. עכשיו אני חייבת לזוז מפה, הם צריכים לבוא לסגור את המים אצלהם, ויום ראשון הם יראו מה קורה להם. אבל עכשיו דחוף לסגור. אני זה נזילה מהפילטר. כן, אבל זה בעיה שלהם. לא, זה מלמעלה, תסתכל. זה נוזל מלמעלה. מלמעלה? כן, תסתכל. זה לא מפה. בסדר, דניאלה, דיברתי עם משה עכשיו, תפסתי אותו. הוא אמר שאתמול בלילה היה להם סתימה והם סידרו את זה. כנראה שיריות, אבל הוא מטפל בזה. אתה אומר לו לבוא לסגור את המים, אוקיי? זה לא שריות, יש פה נזילה ענקית, אוקיי? משהו התפוצץ, מצאו לא נסגר. אני מבקשת שתגיד לו לבוא לסגור את המים. זה מה שאמרתי לו, הוא מבקש עכשיו עזרה ממושיקו מהמסעדה שיגש לשם. אני שוב מבקשת שיבוא עכשיו לסגור את המים, זה יותר גרוע כל עוד שאנחנו מתקדמים. אוקיי? פה אפשר להתקלח מתחת. שיבוא לסגור את המים.